הצועד אל השמש, כתבה ריקי זקן. לו הייתי מאוד מאוד קטן, ממש כמו גברת זרת, וקרן דקיקה של שמש עד אליי הייתה יורדת, ויכולתי לטפס בצעדים קטנים אל השמש, לאט לאט, בשקט בשקט, יכולתי לשמוע את השמש לוחשת, והייתי צועד צעדים חמימים על קרן שמש דקיקה, על קרן שמש אחת, ארוכה, ארוכה, וכמעט בלתי נראית. אני הקטן, ממש כמו גברת זרת. אני הייתי הצועד אל השמש.